אוקיי, אני הולכת לדבר על זה שבעצם הגישה של המאגרים מאוד מאוד משפיעה גם על ההגשמה של המטרות הראשוניות שלהם בהגירה, וגם על הסבל שהם חווים תוך כדי תהליך ההתאקלמות. אני קצת רוצה להגיד לגבי מה שנאמר כאן לגבי ראש הממשלה, שנאמר שהם עדיין התאקלמו והם עדיין רק יחגגו את החגים שלהם. לא, הדיבייט הוא לשמור על דברים כמו לבוש, שפה, דברים שכולם יכולים לראות אותם. זה לא העניין של לחגוג חג אחד בפעם. ומהבחינה הזאת, כור ההיתוך אולי היא לא דוגמה כל כך טובה, בגלל שהגורם חיצוני הוא זה שגרם לעולים בעצם להגיד להם לוותר על המסורות שלהם. כשאנחנו מסתכלים על הדיבייט עכשיו, אני רוצה לשאול את עצמי בתור המאגרת, מה אני מעדיפה, וזה מוביל אותי לשתי הנקודות שלי. אנחנו הולכים להתחיל עם זה שזה בעצם מקשה על מטרת ההגירה הראשונית. היה כאן הרבה שיחה על ישראל, אבל בואו שנייה נפתח את זה כאילו מקרים טיפה כלליים יותר. נגיד שיש לנו מקרה שבו המאגרים הם מאגרים עבור המדינה עצמה, כלומר עבור האידיאולוגיה של המדינה, לדוגמה מדינת ישראל, או לדוגמה איזשהו מישהו מעיראק שחושב וואלה החלום האמריקאי זה בדיוק הדבר שלי וזה מה שאני רוצה בחיים. ויש לנו מקרים שבהם יש מאגרים שעוברים עבור אורח חיים טוב יותר. לדוגמה, מאגרים בכל מיני מדינות מאוד מאוד עניות, שרוצים לעבור להולנד ושיהיה להם עבודה. עכשיו, שתי האוכלוסיות האלה הן מאוד מאוד שונות, בגלל שהצרכים שלהם ממה שהם מקבלים מהמדינה הם שונים, אבל בשני המקרים האלה, בעצם שחרור ממסורות העבר והתאקלמות במדינה חדשה יעזור להם. ואיך זה יקרה בעצם? אז אם אנחנו מסתכלים על מקרים שבהם המדינה הוא הדבר שלשמו אתה עברת, ואתה בעצם אומר, טוב, יש מאחוריי מסורת, ויש מאחוריי משהו שלם שאני משאיר מאחור, אבל אני עושה את זה למען מקום חדש, למען בעצם מטרה חדשה בחיים, שינוי אווירה, מה שנקרא. אז בעצם כשאתה שומר על דברים שהם כל כך אינהרנטיים, כמו מה שמתואר בסלייד, שזה שפה, אתה באמת לא מתאקלם במלוא המובן במדינה הזאת. עכשיו, במקרים שבהם אנשים עוברים עבור אורח חיים טוב יותר, אנחנו נעבור על כמה סיבות ולמה בעצם זה פוגע בהגשמה של מטרת ההגירה הזאת. קודם כל, על מנת לשמר מסורות ועל מנת לשמר אורח חיים מסורתי, יש צורך בקהילה סגורה. כלומר, אם אנחנו מסתכלים על איך שלרוב מקרים של הגירה הולכים, אז אנחנו רואים שלרוב הדור הראשון הוא מאוד מאוד, מאוד חזק, ואז אחר כך כאילו הנכדים לדוגמה כבר מתחילים להיות יותר פתוחים, ועל מנת שהדבר הזה ישתמר, יש צורך בקהילה שהיא סגורה, יש צורך שאנשים יישארו באותו אזור פיזי, וזה מקשה עליהם, לדוגמה, למצוא את העבודות טובות יותר, לרכוש השכלה ודעות שהן לא היו דעות שהיו קיימות לפני. דבר נוסף, דיברנו על קהילות סגורות, דבר נוסף הוא קושי בשפה. אם אנחנו יכולים לקחת דוגמה מהחיים האמיתיים, אנשים, אזרחים ערבים בישראל, לומדים לכאורה שתי שפות. האם זה באמת אומר שהם יודעים את שתי השפות באותה מידה? לא, בגלל שזה מאוד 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 קשה גם להתאקלם כמו שצריך ברמה שמבטיחה לך עבודה טובה, חיים טובים במדינה החדשה, וגם לשמור ברמה שהיא באמת משמרת מסורת לאורך שנים של השפה המקורית. ונקודה נוספת שהיא מאוד מאוד קריטית זה ההסתכלות מבחוץ. כשאנחנו מאגרים חדשים ואנחנו עושים את זה על מנת למצוא אורח חיים טוב יותר, אין מה לעשות. כשיש לנו לבוש שהוא שונה, כשיש לנו קהילה שהיא סגורה, כשיש לנו שכונה שהיא אך ורק המאגרים מהמקום הספציפי הזה, שיש לנו שכונות כדי לשמר את זה, כשיש לנו את הדברים שמבדילים אותם והם לא יודעים לדבר את השפה שלי כמו שצריך, אז הרבה יותר קשה לקבל אותם אל תוך המדינה שלי. כן, אני אקח את זה. הם צריכים את הקהילה כדי ללמוד את השפה ביחס לשלהם, את החוקים החדשים, והקהילה יכולה לעזור להם, אבל גם כפי שביטאתי, הקהילה לא סגורה, כי אנחנו מזמינים אנשים מבחוץ להרבה קהילה כדי להבין את הקהילה הזאת ולהתעלם מהפלורליזם שלה.
אתה מדבר כאן על, על כאילו חבורה של... המשפחה הגרוזינית שלי, כשהם עלו לארץ, הם עלו בתור חמולה ענקית, כולם הציקו להם כל הזמן. נראה לך שיש להם זמן עכשיו להזמין את כולם. זה אחד הקשיים הכי הכי קשים להתמודד עם הפרג'דיס של האנשים מבחוץ. עכשיו אתם גם תגיד להם, עזבו, אני לא הגרוזיני מטומטם, אבל אתם גם יכולים לבוא לערב קהילה, זה פשוט לא ריאליסטי מה שאתה אומר. אנחנו הולכים עכשיו לדבר על הנקודה השנייה, שזה צמצום סבל ההתאקלמות. סבל עבור המהגרים הוא בלתי נמנע. אם אני אחזור למשפחה הגרוזינית שלי, אז בהתחלה הם היו חמולה גדולה ומאושרת, וכל הבנות התחתנו בגיל 18, ואז לאט לאט הבנות הפסיקו להתחתן בגיל 18, הלכו לאוניברסיטה. עכשיו סבתא שלי מאוד מאוד מבואסת מזה שאני לא יכולה לדבר איתה מילה בגרוזינית. כלומר, לאורך זמן, בעצם מה שהייתה החוויה של המהגרים, שאנחנו כרגע מדברים עליהם בגוף ראשון, כי אנחנו המהגרים האלה, הייתה שהם הגיעו. בכל מקרה, הגעגועים האלה הולכים להישאר איתם. זה לא משנה אם הם החליטו להתאקלם או לא להתאקלם. הגעגועים לא ילכו. מה עכשיו הולך לקרות? או שאני אשקיע את הזמן שלי בלהתחבר לאנשים מהקהילה החדשה, בלקבל עוד אפשרויות חברתיות, בלחיות עם הגעגוע, אבל גם להקים לעצמי משהו חדש וטוב, כאן במקום החדש שאני עובר אליו. או שאני פשוט אראה את הנכדים שלי עושים את זה ואני אבקיע על זה בלילה. זה פשוט התהליך הטבעי שקורה. ובהתחשב בזה שהוא הולך לקרות בכל מקרה, אנחנו מאמינים בתור המהגרים שהאימוץ של המקום החדש יעזור לנו לחוות את התהליך הזה באופן שהוא יותר מקבל. זה לא אומר שאנחנו צריכים להפסיק לחגוג כל מיני חגים, זה כן אומר שאנחנו צריכים להרפות מהרעיון, שאנחנו הולכים להתלבש כמו בארץ ממנה הגענו, שאנחנו הולכים לדבר את השפה ושכל המחדים שלנו גם הולכים לדבר את השפה הזאת. זה בעצם השלמה עם המציאות, באופן שמשלים עם זה שהיו לך מטרות להגירה הזאת, אתה רצית להגשים אותן, ועל מנת להגשים אותן ולא לסבול כל כך הרבה, אנחנו צריכים טיפה לוותר על המסורות שהיו לנו בעבר. תודה רבה.